שלום לכם בני קהילת קרפלד, לרב של הקהילה הרב יצחק מנדל וגנר, ראש הקהילה, הנהלת הקהילה, הגבאים, כל החברים ואורחיהם, חנוכה שמח. עבורנו חג חנוכה הוא חג מיוחד, לא רק שמוסף בו האור של נרות החנוכה, אלה הם נרות קטנים מאוד. המהר"ל מפראג מסביר שלחג הזה קוראים חג האורים, להורות לנו שיש פעמיים אור, לא רק אור אחד של הנרות. ואם תשימו לב, אני מתאר לעצמי שזה גם בגרמניה, אבל בכל אופן בארץ ישראל אני בטוח, תמיד עד חנוכה הימים הולכים ומתקצרים. מחג החנוכה הימים הולכים ומתארכים. תשימו לב בקלנדר שבתחילת אחרי חנוכה, יום השישי מתחיל להיות ארוך יותר וארוך יותר, וכניסת השבת הולכת יותר מאוחר, להורות לנו שמתווסף לנו מאז חג החנוכה עוד אור, אור השמש. והיא בחיוך שלה ובחום שלה מאירה את רחבי תבל כולה. כמו שיש פעמיים אור בחנוכה, האור של הנרות והאור שמתבשר לנו, אור החמה, כולנו מאחלים לכולכם שתתחממו באורות הללו, שהאור הזה יביא לכם מזל וברכה, עושר והצלחה, שגשוג לכל הקהילה שלכם, גם בענייני יידישקייט, גם בענייני חינוך, גם בענייני פרנסה, ושנתבשר לכם אצלכם בשורות טובות, אמן, כן יהי רצון. חג חנוכה שמח.